כלבים, מסוק, רחפנים ועוד 300 שוטרים ומתנדבים. אחרי התחילות כרמל עשה לפחות איזה 4 גיחות לפה כבר. כוחות גדולים פשטו היום על היערות סביב מירון במטרה למצוא את מוישי. תוואי השטח קשה, יערות, מדרונות, לולים, בורות ומצוקים. תיזהרו, תיזהרו שאתם עולים אחריו. זיינו באחד המקרים תיעוד של משהו שחור בין עצים. ניסינו להגיע לשם, הגענו לשם. אבל אתה מטפס על מדרון של למעלה מ-30%. חורש סבוך, הסביעה די גבוהה. זה לא כך פשוט. מוישי קליינרמן בן ה-16 הגיע לקבר רבי שמעון בר יוחאי לפני 3 חודשים כדי להתפלל, ומאז נעלמו עקבותיו. הנה הוא כאן באחד התיעודים האחרונים שלו, ברגע של שמחה עם חבריו בציון הרשב"י. ביום שישי 25 במרס הגיע לכאן מוישי עם קבוצה של חברים כדי לעשות שבת במירון. בשלב מסוים במהלך השבת הוא אמר לחברים שהוא מעוניין לפרוש, להיות קצת לבד, להתבודד. הפעם האחרונה שבה הוא נראה זה במצלמות האבטחה כאן, על המדרגות האלה. מסתכלים פה על הערים האלה, הכל סבוך, תוואי מאוד מאוד קשה. איך שומרים על אופטימיות? אני יכול להגיד לך איך אני שומר על אופטימיות. אני כל הזמן חושב כאילו זה הילד שלי, ואני רוצה מאוד למצוא אותו. אתמול התקיים דיון בוועדת הפנים של הכנסת בעניינו של מוישי. אנחנו מאוד מאוד חוששים שמדובר פה בחטיפה. אין לנו שום מחשבה אחרת מלבד מישהו שמחזיק בו, אם זה לאומני או פלילי, אני לא יודע. אם מדובר בחיים של ילד, המדינה צריכה לקום על הרגליים. שני אתגרים ניצבים בפני המחפשים. התלונה למשטרה על ההיעדרות התקבלה רק אחרי 9 ימים, זמן יקר שהלך לאיבוד. והשני, הוא לא נשא איתו טלפון סלולרי ולא השאיר חתימה דיגיטלית. רוב הזמן יש פה חיפושים. אנחנו כל שבוע, החל מרגע ההיעלמות, שלחנו פה כוחות בתצורות כאלה ואחרות, אבל זה לא סריקות של אנשים שהולכים לשדות עם דקרים. זה סריקות מורכבות עם אנשים שיודעים איך לסרוק. זה מקומות שצריך בהם ידע בגלישה, בסנפלינג, בורות מים. לשם כך הבאנו לפה צוללנים. יש פה סריקות לא פשוטות. בבית במודיעין עילית ממתינים לו 7 אחים ואחיות וזוג הורים ששואלים בחוסר אונים איפה מוישי כבר 3 חודשים. אנחנו נמצאים במצב ש87 יום אנחנו לא יודעים איפה הילד, איפה מוישי. אין לי חיים, אני כל הזמן מנסה להשיח את הדעת, לנסות לטפל בתינוקת. יש לי תינוקת עכשיו בת 50 שנה. אני, אם אני אספור את זה לשעות, זה 2,080 שעות שאנחנו נמצאים בסיוט מתמשך.